המקום האמיתי. אז אם אתם איתי, אם אתם איתי, זה זמן להשתחרר מכל הבלגן, נקפיץ את השכונה, נרים את הבניין, לא מפחד לעוף, אז אם את בעניין, אקח אותך איתי ביחד, לא חשוב לאן. זה זמן להשתחרר מכל הבלגן, נקפיץ את השכונה, נרים את הבניין, לא מפחד לעוף, אז אם את בעניין, אקח אותך איתי ביחד, לא חשוב לאן. והם שרים איתי שלי וכל החבר'ה איתי שחלומות הופכים להיות סיפור אמיתי וכולם בג'ננה כי אין ממה לחשוש אם החיים זה מסיבה די.ג'יי תן בראש זה זמן להשתחרר מכל הבלגן נקפיץ את השכונה נרים את הבניין לא מפחד לעוף אז אם את בעניין אקח אותך איתי ביחד לא חשוב לאן זה זמן להשתחרר מכל הבלגן נקפיץ את השכונה נרים את הבניין לא מפחד לעוף אז אם את בעניין אקח אותך איתי ביחד לא חשוב לאן והם שרים איתי שלי וכל החבר'ה איתי שחלומות הופכים להיות סיפור אמיתי וכולם בג'ננה כי אין ממה לחשוש אם החיים זה מסיבה די.ג'יי תן בראש